אני רוצה לראות לכם איפה אנחנו פה, בודקים כל מיני חדרים, אנחנו בלב הג'ונגל, פה אנחנו קצת רחוקים מהים. אבל אין מרפסת מגניבה. ואנחנו בדירה קטנה, יש פה מיטה, שימו לב, עולים במדרגות אליה, עם טלוויזיה, ומטבח. איפה, איך השירותים פה? השני היה באמצע, וזה הכי יקר. זה הכי יקר, אבל הוא גם רחוק. כן. והשירותים פה גם יפים עם הסלעים האלה. כן.